אז אחר צהריים טובים, שמי צחי פרידמן, ואני באתי לדבר איתכם היום על אספקטים הטכנולוגיים שקשורים לכל הנושא של, נקרא לזה, אתרים בכלל ואי-קומרס בפרט. אתם במהלך הדרך תבינו שזה לא בדיוק, זה לא הרבה שונה. הדבר היחידי ששונה זה שיש לכם כסף במערכת, ואז כנראה שכל אספקט שאני אדבר עליו יהיה הרבה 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 יותר חשוב. אז אוקיי. אז בקצרה עליי, אני הרבה שנים בתעשייה הזאת, לא הייתי באינטרנט הרבה שנים, צברתי הרבה ניסיון, ובשנים האחרונות אני מתעסק בעיקר באינטרנט ובבניית מערכות, אני אקרא להם, לא אתרים, למרות שהם web-based, אבל שקשורות במסחר אלקטרוני, אם זה אם מי שהרצה כאן בהתחלה, במפגש הראשון היה, אז היה לנו אתר בשם רוסטי. אחר כך התעסקתי עם כל מיני חברות וכל מיני אספקטים שונים ומשונים בתחומים של גם מסחר אלקטרוני, גם מערכות ווב וכולי, ולכן אנחנו נדבר על כל מיני פתרונות. יש לי הרבה ניסיון בפיתוח, אם למישהו יש שאלות בנושא הזה או כיוונים וכלה, אבל אנחנו לא נרד פה, אנחנו לא הולכים ללמוד איך לפתח אתר, או איך לתחזק אתר, או איך לקנפג אותו, או כל מיני דברים כאלה. אנחנו נשאר במקומות שהדברים הכי הכי חשובים לכם, כבעלי הנכס, כבעלי האתר, כבעלי המיזם נקרא לו. יש כאן אגב מישהו שהרים אתר קאסטום? קאסטום? מישהו פיתח לך? אני. נפלא, אתה רואה? ומה שהתפקיד הנוכחי שלי זה, אני כשנתיים CTO אחראי לטכנולוגיה בחברת איבולרו, חברה שמתעסקת בפלטפורמה למארגני כנסים, וגם שם יש לנו הרבה הרבה אספקטים של מסחר אלקטרוני. אז מה שאני אנסה לעשות לכם היום זה בערך זה, אצלי זה נראה יותר בהיר, ואני מקווה שזה כמה שיותר שחור. אני מעדיף לעשות שחור, ושתפחדו, ושתבדקו, ולא תרוצו, ותכף תבינו למה, על מה אני מדבר. אז אני אתחיל עם סיפור, אגב, אנחנו נטבל כל מיני סיפורים בהמשך מהניסיון כדי שתבין מה מדבר. אז אני אספר לכם סיפור כזה של צייר לי כבשה. לפני שבועיים בערך, יש לי ידידה טובה שהיא מתעסקת בעולם התכנות, יצאה קצת, חזרה, עניינים, נסעה לחול. בא בעלה עם אחד ואומר לה, תקשיבי, אני ראיתי מערכת, אין דברים כאלה. מישהו נכנס, אני לא אחשוף כל הפרטים, אבל הולכים, בוחרים עניינים, עובדים, מחזירים, עושים איזה כל מיני דברים, אנשים בוחרים ואחרי זה מקבלים איזה משהו בדואר. וכבר מישהו משלם על כך וזה, תעשי לי כזאת מערכת. אומרת לו, תשמע, אני לא מפתחת ווב, אבל עדיין יש פה שיקולים וסקיוריטי, איך הם בוחרים, איך הם חוזרים. את צריכה לחשוב על זה. טוב, הלכה הביתה אחרי שלושה ימים, חזרה למשרד, הוא אומר לה, בואי תראי, יש פה אחד HTMLיסט, תראי מה הוא עשה לי. תראי, זה עובד. תפסה את הראש, אני תפסתי את הראש, הוא לא תפס את הראש. אתם הייתם צריכים לתפוס את הראש, כי אף אחד לא יודע מה הוא עשה שם. הוא בנה איזה משהו שאולי הוא נראה, אבל הוא, אותו בחור, לא המפתח, אותו בעל העסק, מייצג הרבה מאוד אנשים שנתקלתי בהם במהלך הדרך. אנשים שרוצים, ורוב האנשים אגב בינינו, שמפתחים ורוצים להרים את החנות הזאת, לא הולכים להשקיע 20, 30, 40, 50 אלף שקל, כדי להתחיל לראות אם בכלל הם יכולים לעשות משהו. שוב אני אומר, אני מציין, בעיקר אני מדבר על אנשים שהולכים ומפתחים, ורוצים לעשות משהו יוניקי בשבילהם. תכף אנחנו נדבר על ההבדל ולמה אני מציין את זה. אבל זה בדיוק העניין. לקחת משהו, מישהו בא, נותן לנו איזשהו דבר, אנחנו לא כל כך מבינים, ומקווים שיהיה טוב. אז זה, לפעמים זה בסדר, כשיודעים מה לבקש. מישהו מכיר 30% ממה שכתוב פה על הלוח? מצוין. 50%? 70%? למה אתה עזבת את ההוגיות? ליישב שם, עזור בחייך. אז אני לא אסביר לכם מה כתוב כאן, לפחות אתן לכם מושגים להבין. יש פה הרבה דברים שקשורים בתשתיות, שקשורים בפיתוח, שקשורים בכל מיני דברים שאתם לא, אולי כדאי שתעברו עליהם בדרך הדרך, אבל אני יכול להגיד לכם כבר עכשיו, שאם חוץ ממנו, שמתיימר לדעת ואולי כנראה אתה יודע, אם יבוא אליכם בן אדם ותגיד לו, שמו אני רוצה להרים אתר מסחר אלקטרוני, חנות, מיזם, אינטרנט, משהו, ויגיד לכם, תקשיבו, אני, יש לי כזה, עושה קלאוד, סקלביליטי ו-HTML ו-CSS, תעשו טובה, עד חכו לוגיות, תברחו. או לא. אבל תכף נראה גם את זה. אז מה שאנחנו רוצים לדבר עליו זה ככה, אני רוצה לדבר קודם כל על הסביבה שבה אנחנו חיים, על השכנים הטכנולוגיים שלנו.
אנחנו נדבר על מה זה אומר common, מה זה אומר לבנות משהו כמו האחרים, ומה צריך כדי לעשות משהו שהוא יהיה יותר יוניקי בשבילי. מי בכלל בצוות? הצוות אגב לא חייב להיות צוות שאצלכם במשרד, הוא יכול להיות צוות שיושב בסרוויס פרוביידר שנותן לכם את השירות ואתם הולכים לשלם לו 20, 30, 40, 50 אלף שקל, ולדעת מה התפקידים ואיך זה הולך לעבור, וזה יכול בהמשך להתפתח גם חלק אצלכם או הכל אצלכם. בסוף אני אעבור גם על הסולושנס, אני לא אלמד אתכם איך לקנפג את אצי או את שופיפיי או איך לפתח ברובי און ריילס, אבל אנחנו נדבר על שלושת המשפחות העיקריות שלמעשה אפשר להשתמש בהם כדי להרים אתר e-commerce באינטרנט או אתר רגיל, ואני גם אספר לכם קצת user stories. אני מבקש מאוד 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 לשאול שאלות, בסדר? אם יש לכם שאלות, גם אם אתם חושבים, אומרים לכם זה על הקלאוד ואתם מסתכלים למעלה, אין בעיה, תשאלו, אנחנו פה בשביל זה. אוקיי, אגב אני מצטער שאני קצת מקורר, אז אם אני אשתעל, אני... זה המצב. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על הסביבה, אנחנו מדברים בעיקר על, קודם כל, על האינפרסטרקצ'ר. איפה הדבר הזה יושב? פעם היה מערכות שישבו על המחשבים שלכם, וזה היה נורא יקר, כי אתם צריכים ללכת ולקנות סרבר ולשים באיפשהו שזה מאוכסן וכו'. היום זה נמצא שם בענן. פרונט-אנד, בק-אנד, מישהו זה אומר לו משהו? נפלא, שלושה, כבר, ארבעה. ונדבר גם על מה קורה כשאנחנו מתרחבים. נורא קל לנו להגיד, בואו נשלם $10 לחודש, ונראה איך זה קורה. ואז כשזה קורה, אז אנחנו רוצים לעבור, וגם לזה יש עלות. אז קודם כל, כשאנחנו מקימים איזשהו מערך של, נקרא לזה מחשוב אינטרנטי, אז יש לנו כמה דברים. קודם כל, הדבר הכי חשוב שיש לנו שם, אנחנו מדברים עכשיו על מושגים, אוקיי? אנחנו מדבר עליהם בכלליות. יש לנו מושג שנקרא דאטאבייס, זה אותו מאגר נתונים שיושב ומאחסן את כל האינפורמציה שלכם. אגב, הוא לא חייב להיות שלכם, הוא יכול להיות של נותן השירות, הוא יכול להיות כל מיני דברים, אבל הכי חשוב לדעת שיש שם סקיוריטי. כי גם אם מישהו יבנה לכם איזשהו מערכת וישים דאטאבייס, כדאי מאוד שתבינו שיש גיבויים, שיש תחזוקה שוטפת וכו'. בק-אנד ופרונט-אנד, לטובת מי שלא יודע, זה שני מושגים מאוד מאוד עיקריים. אחד אומר צד שרת ואחד אומר צד לקוח. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אנחנו נכנסים לג'ימייל, ואנחנו פותחים ואומר לנו בואו נפתח לנו אימייל חדש ונפתח לנו חלון נחמד כזה, נכון? לא קורה כלום, רק נפתח החלון, אנחנו כותבים, הוא עושה סנד וכאן מנורה וזה, חיוכים ומיקי מאוס, כל זה קשור לצד הלקוח בגדול. אפליקציה שהיום מישהו נתקל בסיפור נקראת סינגל פייג אפליקיישן, זה הדבר הבא. כולם רוצים שזה יהיה נורא כיפי כזה ונורא נחמד ולא יתרפרש ונחכה. בגדול, זה נקרא טכנולוגיית פרונט-אנד, אוקיי? יש מפתחים שמתמחים בטכנולוגיית פרונט-אנד. בק-אנד זה כל מה שקורה בשרת. כשאנחנו שולחים את האימייל, אז מישהו צריך לשלוח אותו ולהגיד לשרת, תקשיב, בוא תשלח את האימייל, ואם הוא לא נשלח, אז בוא ננסה לשלוח אחר כך. ואם אנחנו מדברים על מסחר אלקטרוני, אז בפרונט-אנד אנחנו נראה את החנות שלנו ואת התמונות וכולי. כמובן, התמונות יגיעו מהכן שהוא, לא יגיעו יגיעו מהשרת, והשרת הזה יציג את התמונות, וכשנעשה את הקארט אז הוא יכתוב לעצמו שיש לנו משהו בקארט, וכשנלך לשלם אז הוא יפנה לאיזשהו מודול שעושה תשלומים וכולי. זה בערך ההפרדה בין הצד שרת וצד לקוח. חלק נוסף שיותר נקרא לזה אפליקטיבי מאשר תשתיתי, מה שדיברתי עד עכשיו, הוא אותו קטע של ה-Back Office וה-Administration. זה למעשה אותו ממשק שנותן לכם לנהל את המערכת. הממשק הזה ייתן לכם להפיק, קודם כל מן הסתם ייתן לכם אפשרות להוסיף יוזרים למערכת, משתמשים, הוא ייתן לכם אפשרות להעלות את המוצרים שלכם, הוא ייתן לכם אפשרות אחר כך לראות דוחות, כמה אנשים קנו ומי אולי בא לו לקנות ולא קנה, אז אולי בוא נשלח לו אימייל שאולי תקנה, אולי תחזור לקנות וכולי. זהו, עכשיו אותו ממשק של הבק אופיס, אנחנו עוד אנחנו נדבר עליו, כי פה מתחיל הטרייד אוף. יש לי מערכת שנותנת לי הכל. הכל היא נותנת לי משתמשים, היא נותנת לי back office, היא נותנת לי הכל, והיא עולה לי רק $10 לחודש. איזה יופי, בואו נתחיל למכור, נכון? לא מציאותי. מה? לא מציאותי. למה לא? לא שאני נתקלתי. אני לא אמרתי שעשרה דולר זה מתחיל ונגמר. אני אמרתי, זה אפילו בחינם. כן.
וורדפרס הוא בחינם. נכון. אז יש פה מציאות. כמה המציאות הזו מתאימה לנו, זה כבר אגב שיקול עסקי, אני לא בדיוק אכנס אליו כאן, אבל זה כבר משהו שאתם תצטרכו לעשות בבית. כשתרצו למכור, תצטרכו להבין את העסק שלכם לפני שתרוצו למכור באינטרנט. אז דיברנו על דוחות, דיברנו על אימיילים, על קבלות, על אם נוכל בכלל לקסטם את האימיילים שלנו, על גיבויים, אם המערכת נותנת לנו לעשות גיבוי וכו'. יש עוד תוספים שאתה צריך. אני לא דיברתי על תוספים. לא, פונקציות. המערכת שלך יכולה להתמשק למערכות אחרות, להעביר להם מדאטה. אנחנו, זה כבר, כן, זה אנחנו מדברים על חנות, אני תוכם. אני מדבר על חנות. בסדר. מה, אתה רוצה לפרסם, נגיד, במערכת פרסום, אז אתה רוצה שיהיה לך אפשרות להתחבר אליהם. נכון, נכון. אז יפה. יש מודולים, אנחנו ניגע בהם אחר כך, אנחנו לא נפרט אותם, יש המון המון מודולים. אז אני אומר, יש מודולים נוספים, זה תשתית. המודולים הם כבר רכיבי תוכנה שיודעים לעשות עבורך דברים. אני גם לא כתבתי פה קארט ולא כתבתי פה סליקה ולא כתבתי פה מערכת של חשבשבת, מי שרוצה וכו' וכו'. אז כשאנחנו מדברים על הוסטינג, אנחנו מדברים על אחסון. היום יש לנו למעשה שלושה דברים עיקריים שבן אדם יכול להחליט שהוא רוצה לאחסן את האתר שלו. הוא יכול לאחסן אותו ב... shared storage, go daddy כזה, מי שמכיר, זה איזשהו סרבר שמשרת חצי עולם, נותן לכם גישה לקבצים, אתם מעלים את הקבצים, משלמים $5 בחודש, $20, לא יודע כמה, ואתם וכל החברים ביחד, אגב, זה במידה ולקחתם לכם נגיד איזו התקנה של וורדפרס, יש לכם את הקוד, או אפילו מישהו פיתח לכם לבד, העליתם אותו, והוא עובד. הניסיון שלי אומר שזה עובד נורא לאט, בדרך כלל, אני... בבקשה? כן, זוועת עולם, אבל בואי לא נכפיש את ה... יש להם... לא, אני אין לי בעיה להכפיש אותם, הם באמת זוועת עולם. אבל... הדבר הבא, אנחנו מדברים על פלטפורמות SaaS. SaaS זה Software as a Service, כל השופיפיי, אצי, אי-ביי, אמזון, כל מה שאתם רק רוצים, שנותנים לכם אפשרות להעלות... לייצר, סליחה, חנות או אתר או מה שזה לא יהיה ולקנפג אותו, בדרך כלל זה נראה נורא יפה, נורא נחמד, סבבה, אין לי שום בעיה עם זה. יש איזה משמעות של common, עוד מעט נדבר על זה, ומשמעות של קסטומיזציות. ופה אנחנו צריכים לשאול שאלות, כמה אני יכול לקסטם את ה-more of the same הזה שאני הולך לקבל. אגב, אני אכניס עוד, אוקיי? הדבר האחרון זה סרברים שאני, למעשה זה סרברים שלי. המושג הזה קצת התפייד לשנים האחרונות בגלל אמזון קלאוד, שלמעשה מאפשר לכם להרים סרבר מאוד מהר ולשים עליו מה שאתם רוצים. אולי לא אתם, אבל מישהו שיודע יכניס לזה מה שאתם רוצים והוא יהיה שלכם בעלות יחסית זולה. עדיין יש חוות שמחזיקות, יש חוות שרתים שמחזיקות את השרתים שלכם, אתם יכולים לקבל שם שרתים שלכם, dedicated או semi-dedicated, להתקים שם דברים, לא כל כך פופולרי, תדעו שזה קיים, וזה בגדול. אני רציתי רק לציין דבר קטן, לגבי הקומון, כי נזכרתי ושכחתי, אז עוד איזשהו משהו קטן, גם כן איזשהו סיפור של איזו חברה ישראלית מאוד מוכרת, שאני לא אציין את שמה, שמוכרת נפלא בחנויות, ומוכרת... אולי בסדר באינטרנט, אבל לא מספיק נפלא באינטרנט, ואז התקשרה לאיזו ידידה שלי ואומרת לי, תשמע, יש לנו פה איזשהו, החברה, אני רוצה למכור לחול וזה, תגיד לי, מה אני צריכה לעשות כדי למכור באינטרנט? אמרתי לה, איפה המנהל פרודקט שלכם? סיילס, מי עושה? אני. אמרתי, תשמעי, זה לא בואו נשים שמה וזה ימכור, כן? אז רק רצינו ליישר את הקו הזה. וזה, אגב, מתייחס לכל הסאסים למיניהם. זה לא בואו נשים שמה ויקנו. אוקיי? זה שיקול מאוד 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 חשוב כשאתם באים לייצר או להתחיל את התהליך הזה. אני לא ברור למישהו אגב, יכול להיות שלא הובנתי כהלכה. כולם מבינים? כולם מסכימים? אז כמו שאמרנו, common versus unique, אנחנו מתחילים להתייחס פה לעוד פעם, הרוב זה common. מה שאנחנו מדברים זה דברים שאנחנו נותנים לנו את האפשרות לייצר דברים כמו אחרים. נותנים לנו מערכות CMS.
וורדפרס, ג'ומלה, דרופל, מערכות שבמעשה הם נוצרו כדי לעשות content management, הם לא נוצרו כדי לעשות מסחר אלקטרוני, הם נוצרו כדי לנהל מסמכים, אולי כדי להציג תכנים, לייצר בלוג נחמד וכולי, ואז נוספו להם מודולים של סליקה והתממשקות לפייפל ואולי סליקה בתוך האתר וכולי, ואז הם נהיו מסחר אלקטרוני, אוקיי? אגב, המערכות האלה הן מערכות, סליחה, נפלאות. מי ש, כמו שציינתי, את רוסטי, שהיה אתר שלא משנה שהוא לא זה, אבל הוא עבד נפלא כפלטפורמה טכנולוגית. פיתחנו על דרופל, כמובן בפול טיים מנג'מנט, כאילו פול טיים דבלופמנט, לא בלעשות משהו ולסיים. מה הכוונה שם פתח שעכשיו עבד? אני. אני ישבתי אחרי שהבנו את כל מה שקורה בתוך ה-CMS. אגב, אתה יכול לשכפל להחליף את דרופל בוורדפרס? יכול להחליף את וורדפרס? בבקשה? לא, אמרתי זה יותר קרוב, אבל לא הבנתי מה זה אומר. שאתה כאילו, מה זאת אומרת? אז אני אסביר. פול טיים זה אומר ככה. כאשר אנחנו פונים למערכות, ל-CMSים למיניהם, אגב, לא רק ל-CMS, גם לזה, אנחנו ניגע בזה טיפה יותר מאוחר. כל המערכות האלה הן מערכות מה שנקרא קוד פתוח. אוקיי? זה מערכות שבדרך כלל מבוססות PHP, שפת התכנות PHP, וזה תוכנה שאתה יכול לקחת אותה, אתה יכול להתקין אותה, להשתמש בה, לשים בה מודולים, לשים בה יוזרים, לעשות בה דוחות וכו' וכו', ולא לדעת שורה אחת בקוד. אבל אתה יכול להיכנס לקוד, ואתה יכול להתחיל לבנות מודולים שלך, ואתה יכול להתחיל לקסטם, לעשות קסטומיזציות למודולים שלך, ואתה יכול לבנות תימים, בלי לקנות, אתה יכול לקנות, אתה יכול גם לשפר אותם, אתה יכול לעשות המון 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 דברים שאתה עושה בעצמך, בתור מפתח. ואז כאן אנחנו מתחילים להגיע ליוניק, אוקיי? ביוניק אתה כל הזמן משפר ואתה כל הזמן עובד על הדברים שלך, כי הטעות הכי נפוצה לטעמי היא שלוקחים מערכת וגם בטוחים, זה אומר, בוא לא ניקח מפתח פול טיים, בוא השכן, הוא יודע, הוא יעזור לי, כך עשה איזה מודול, מישהו יבדוק, ואולי נלך פה לאג'נסי הקרוב ונתשלם לו כמה דולרים והוא יבנה לנו את המודול ובזה גמרנו נעלה לאוויר. אז זה לא עובד ככה. כאילו, בדרך כלל, כשאתה מרים כל מערכת, מרימים כל מערכת אינטרנטית, אתם מעלים ומתחילים למדוד ומתחילים לשפר. מתחילים לשפר את הפאנל, מתחילים לשפר את הדפי מוצרים. אתם לא, זה לא באים ואומרים, פעם לפני כמה שנים היה מאוד מקובל, היו הולכים לזה, אומרים, תקשיב, אני רוצה, תעשה לי אתר כמו אפל. אתם מכירים את הדבר הזה? אמרו לו, מה זה אתר כמו אפל? לא יודע, זה יפה, זה לבן, זה נקי, יש מוצר, אבל אמרו לו, תקשיב, לאפל יש מוצר אחד, קוראים לו אייפון, וגם יש להם אנשים נפלאים שכמו שאני אומר, את הכסף שהם השקיעו בלבדוק איך עובד ה-UI שלהם, אתם לא תשקיעו אחרי שלושה סיבובי השקעה בסטארט-אפ שלכם או בחנות שלכם. אז כמו אפל זה יופי, אבל לא כל דבר הוא כמו אפל. עכשיו, אותו דבר זה כמו פאנל. פאנל, כן? כולם יודעים. אני רוצה ללכת לקארט, ומהקארט ללכת, תראה לי מה קניתי וללכת החוצה. אבל אולי אני רוצה טוויקים, אולי אני רוצה לשנות, אולי אני רוצה להציע הצעות, ואולי אני לא רוצה להציע הצעות. אז לא כל מודול וכל מערכת נותנת לכם את כל הקונפיגורציות האלה שניתן לעשות אותם. זה מה שאני מתכוון. זה אומר שאתה מתכוון שצריך להיות אותו בן אדם שבעצם בנה איזושהי קוסטומיזציה על פלטפורמה, הוא צריך גם בעצם לתמוך וגם לדאוג לשיפורים ובעצם כל הזמן להיות שם כדי לשפר ו... זו דעתי, לא חייב להיות מפתח במשרה מלאה. נכון, לא חייב להיות אותו בן אדם, אבל כאשר אנחנו פונים לאיזשהו מישהו שיבנה לנו מודול או יפתח לנו איזשהו משהו, רצוי שנדע שזה לא זבנג וגמרנו. מישהו יצטרך לתחזק את זה, אוקיי? מישהו יצטרך לטפל בזה, וזה חלק מהעלות. נקרא לזה, אלא אם כן יש לכם איזשהו ריסורס. הערה, אפשר להגיד? אפשר? גוגל מאוד אוהבת שעושים שינויים באתר. נכון. אם אתה רוצה לקדם, למבחינת קידום האתר שלך, צריך להגיד את זה בחשבון. זה, תראה, בוא נגיד, אם אתה לא רוצה את זה, אז בוא נגיד, בוא נגיד שתי מילים על SEO. מישהו לא יודע מה זה SEO? הייתה הרצאה קודמת. SEO זה קידום אתרים. SEO בגדול של גוגל, סלח לי, זה וודו. כן.
זה וודו שיורד, כל חודש מוצאים גרסה יותר חדשה, וה-SEO'ים האלה, תאמינו לי, התחילו ככה ראש עם שחור ושערות והכל, וכל שנה הם נהיים פחות פחות וקצת כמוני ושערות לבנות וקשה, כי הם יודעים שזה וודו. תראו, זה לא בדיוק וודו, אבל בשבילכם שהחנות שלכם או אתר שלכם יגיע בגוגל למעלה לדף הראשון, כי זה מה שמעניין, אז או שתשלמו הרבה מאוד כסף, או שיהיה לכם הרבה מאוד מזל, או שאתם תהיו לוגד אין בגוגל והוא יראה לכם את זה ואתם תחשבו שאתם שם, אבל אתם לא. אפרופו. אבל במסחר אלקטרוני אין בעיה כזו. יש פחות בעיה כזו. למה? כי אם יש לכם חנות שכל הזמן אתם מעלים לה מוצרים ויש לה סרצ' כל URL של סרצ' שונה זה דף נוסף, אז יש לכם מספיק תוכן. עכשיו אם האתר שלכם באמת פעיל ואתם מורידים מוצרים ומוסיפים ואולי יש לכם איזה בלוק ואתם זה מספיק פעיל. בסדר? אז במסחר אלקטרוני דווקא יש פחות את הבעיה הזו, רק צריך לדאוג שכמו שאמרתי, המערכות המוכרות יש להם SEO מובנה. הן כבר די מוכנות לכך שגוגל יראה את מה שאתם רוצים לראות. כשמישהו כותב לכם בעצמו, אז צריך לדעת, לבקש ולהאמין וגם לבקר את זה שזה באמת קורה. משהו ברח פה. זה. ישמרו לנפשותיכם. מאנשים שאומרים לכם, תקשיבו, עזבו אתכם מסיים. אנחנו בנינו פה פלטפורמה, אין דברים כאלה. כל מה אתם עושים, זה, קודם כל זה כבר מוכן. עכשיו, אני יודע לקנפג אותה. אתם רוצים, זה לא צריך, זה שבועיים, זה לוקח יומיים. אנחנו מבינים, יש אני ועוד שני מפתחים, זה מה שאנחנו עושים בחיים. הכל טוב, נפלא, דוחות וזה, תרצו, נקסטם, נעשה הכל. זה אנשים שהלכו ובאמת בנו לעצמם מערכת. אבל את הקוד כנראה לא תקבלו, מישהו אחר לא ייכנס אליה כדי לפתח, ואתם תהיו כבולים לחברים האלה עד שהם יחליטו שהסטארט-אפ הבא שלהם זה בכלל איזשהו טיל לירח, ואתם תישארו עם המערכת שעושה תוך יומיים וכל מיני כאלה צ'ופצ'יקים, ואז יבוא הילד ויגיד לך, תוך שבוע אני עושה לך את זה 2,000 שקל. אתה לא אפילו עובר לשלום, אתה בורח מיד מהדלת, כי אולי עושה את זה ב-2,000 שקל, ואנחנו נזכרים עכשיו בסיפור ההוא של ה-HTML מההתחלה, נכון, עם הזה, וכבר עושה, אז לא. לטעמי אגב, אולי לכם זה יעבוד, אני פחות אוהב את זה. אותו דבר, פתרונות זולים, ו-agencies, עכשיו תקשיבו, אני לא הולך להכפיש פה את כל ה-agencies שבעולם, אני עבדתי עם כמה, נתקלתי בכמה, וגם שמעתי על כמה, ואפילו הפניתי לקוחות פוטנציאליים לכמה. הבעיה ב-agencies, היא ככה, אתם יודעים, כולם יודעים מה אני מדבר? לא. אז תשאלו, אבל אני אמרתי לשאול שאלות, נכון? אנחנו רוצים לשמוע אם אתה הולך עם זה, לא. אני מסביר. יש, כשאתם רוצים לפתח משהו, אתם רוצים לפתח מודול, אתם רוצים להרים חנות ואין לכם שום מושג, אז אתם עושים בגוגל מי מפתח PHP ומיד יעלו לכם חברות שזה התפקיד שלהם, יש להם 10 מפתחים, והם יודעים לעשות הכל, הם יודעים להרים, להרים לך את האתר בוורדפרס או בדרופל או בג'ומלה ולקסטם אותו ולשים שם, לעשות את הטימס שיהיו יפים ואת הפרונט והכל ולעשות לך את המודולים הקסטומיזציות וכל הדברים האלה בעלות זניחה של איקס עשרות אלפי שקלים. אוקיי, אז שוב דיברנו בגדול על common, עוד פעם, כל הדברים, כל הפלטפורמות שאתם מכירים ותנסו לפתח אותה ללכת עליהם, וורדפרס וכולי, אז רוב הדברים יראו עדיין אותו דבר, גם אם תיקחו themes שונים, עדיין הפלואים יהיו שם די דומים, עכשיו אני מדבר על המשתמש, על מה שאתם רוצים, שאותו אדם שבא לחנות שלכם או לאתר שלכם יראה, אוקיי? וכשאתם עושים על דברים שהם יוניקים באותם מודולים, אז אתם כבר מתחילים לשנות. אתם משנים את הממשק, אתם משנים את הפאנלים, את הפלואו, סליחה, ויותר מזה, אתם משנים את שיטות החיפוש. את מנועי החיפוש, איך מחפשים באתר שלכם. לחפש זה לא רק קופסת הסרצ', לחפש זה גם פסטים, זה אותם, תרחסו לזאפ ואתם רוצים טלוויזיה, ועכשיו יש עד אינץ', 100 אינץ' וכולי, ואיזה מחיר, וזה נקרא פסטים. זה צריך משהו שיתמוך בו, צריך לדעת לקנפג את הפסטים האלה, זה צריך לעבוד מספיק מהר וכולי. דוגמאות נוספות. קר לנו. קר לנו.
לחבות. טוב, יש פה שניים, אז אני אסגור אחד ואני אשאיר אחד. אז לא פתוח או סגור, איזה... עוד מעט. דוגמאות נוספות בקסטום, דברים שאתם רוצים לדעת שהם קיימים. אותם תצוגות, אני אביא יוזר סטורי על הדבר הזה, של פרפורמנס. אתם רוצים להציג באתר שלכם את ה-most sellable items, אוקיי? הכי שנמכרו, הכי שהסתכלו עליהם, הכי שכתבו עליהם, הכי שנתנו עליהם reviews. יש מודולים כאלה. המודולים האלה הרבה פעמים עושים את הכל בריל טיים. וכמו שאתם בוודאי יודעים, כשאתם באים לאמזון ואתם קוראים לכם זה הכי נמכר, אז אתם לא יודעים שאם עכשיו מוישה יקנה את הטלוויזיה השנייה, זה לא יתעדכן מיידית. אבל המודולים יכול להיות שהם עושים את זה ויכול להיות שלא. כדאי מאוד שתדעו, כי הרבה פעמים זה יתקע לכם את האתר. אותו כנה לגבי ריפורטים, מערכות הריפורטים. זה יתקע בגלל שזה בריל טיים או יתקע בגלל שזה לא בריל טיים? תראה, בריל טיים זה יתקע, ברגע שזה יעבור סף מסוים, שוב, יכול להיות שיש מודולים שמותאמים, הדאטאבייס מאונדקס, כמות מסוימת של משתמשים זה יעבוד. יש פרקטיקות לדברים האלה. זה לא שאנחנו עכשיו מרימים אתר בדרופל ושמים עליו views והוא נתקע ומת. בסדר? אבל, עוד פעם, מישהו צריך להבין מה קורה שם למטה. אז מדברים על דוחות. דוחות קסטום. אתם הרבה פעמים לא תרצו את מערך הדוחות שקיים לכם. תרצו איזושהי תוספת, זה תוספת. תרצו לקסם את האימיילים שלכם. יש מודולים שעושים קסטומיזציות לאימיילים, יש מערכות שתומכות בקסטומיזציות לאימיילים, ויש שלא. עוד פעם, כל הדברים האלה צריך לבדוק לפני שניגשים לבחור את הפתרון. בבקשה. אני נמצא כרגע ב-high level, אני אציין, ציינתי את ה-CMS'ים השונים, קצת לגבי פיתוח קוד וכולי. תסביר מה אתה מתכוון הבדלים טכניים. מה היתרונות והחסרונות למג'נטו, מול דרופל, מול אפיום רייס, אני אגע בזה, ואם יהיה לך שאלות, תשאל אותי. בסדר? למה אתה לא קורא לכל זה אפיון? זאת אומרת, כל מה שאתה מדבר עליו, זה אפיון. תראי, אנחנו עושים פה כמה דברים. אנחנו עושים בייסליין, שכולם יבינו את המושגים, יש פה אנשים שלא מבינים את המושגים. אחר כך אנחנו נכנסים באמת לאפיון, ואפיון נוגע ל... יש אפיון עסקי ויש אפיון טכנולוגי. הם לא תמיד אותו אדם יכול לעשות אותו. אבל בעל העסק שעושה את האפיון העסקי, כדאי שהוא יבין כמה שיותר בטכנולוגיה, ברמה הזאת, שכשהוא ידבר עם אנשים, שהוא יבין מי נגד מי. אני לא אמרתי שהוא צריך לעשות את האפיון הטכנולוגי, אנחנו ניגע בזה. אוקיי? עדיף לקחת מישהו שיעשה לך את זה. אבל, כן, אנחנו מדברים פה על אפיון שהוא נוגע בסוף במושגים טכנולוגיים. בהבנה טכנולוגית. בסדר? ואם את רוצה להזמין אמבטיה, אז את מזמינה את תראה טובה, את אומרת לו בדיוק מה את רוצה, איך לעצב את האמבטיה? בוא, אני אקח את הדוגמה של האדון ואני אסביר לך את זה אפילו יותר טוב. את מכירה את אלה שמזמינים אינסטלטור, כי יש להם בעיה בברז והוא יוצא כשכל הבלטות למטה? למעלה, נכון? ואז צריך יצאת צדיק, והלכת צדיק, וכל אלה, ויצאת בנזק, נכון? כי אדוני, תשמע, הברז, והוא מספר לך את כל הסיפורים, נכון? בתי תוכנה אותו דבר. עכשיו, אצלי האינסטלטור, לא, תאמיני לי, האינסטלטור בברז יבקש בדחילו אורחים אפילו לשלח אותי לקנות את הברז שלא יעלה יותר. כי בחמש דקות הראשונות שאני פותח את הפה, הוא מבין שפה אין עסק. וזה בדיוק העניין. אתם לא חייבים להבין הכל עד למטה, אבל שלא יראו עליכם שאתם לא מבינים שום דבר. כי זה... נפלא לגמרי, כן. טוב, נתבקשתי כאן על ידי ההנהלה וצוות העובדים להתקדם בהרצאה ולשמור את השאלות לסוף. אז אני ארוץ בהרצאה ואנחנו נשמור את השאלות לסוף. שאלה נחמדה שאלה אותי פה גברת במהלך ההרצאה ונתנה לי סיפור מעניין. אגב, חשבתי על השאלה ויש לי תשובה. היא אמרה לי, תשמע, יש לי חנות עובדת והלכתי לאיזושהי סוכנות שתעשה לי שיווק והם אמרו לי, צריך לבנות הכל מההתחלה. נפלא. אז התשובה היא כזו. קודם כל אני שאלתי, מי בנה את החנות? אמרה חבר. במה? וורדפרס. נפלא. וורדפרס זו פלטפורמה שיש לה SEO, ולכן כדי לשווק אותה לא צריך לבנות אותה מחדש. שתיים, אם אני הייתי אדם מקצועי, הייתי אומר ככה, בתור ה-SEO, תראי,
תני לי לעבור על החנות שלך, ואנחנו נגיד לך במה צריך לשפר. אחרי שהוא יעשה את העבודה, הוא יוציא דוח. אגב, כך, זה common practice, אני לא ממציא את זה. הוא יגיד לך, תקשיבי, יש לך את הדפים האלה והאלה, אני צריך להכניס טייטלים, keywords, טה-טה-טה, כל השפה של ה-SEO. את יכולה לעשות את זה? ואז יכול להיות שני דברים, או שיש לה מישהו שמתחזק את האתר והיא תעשה את זה, או שהיא תגיד לא, ואז אם יגידו, אנחנו מכירים וורדפרס, אנחנו נעשה את זה בשבילך. זו תקשורת תקינה, אוקיי? וזו התשובה להבדל. עכשיו, אני הבנתי כאן בהפסקה שדבריי קצת יצאו מהקשרם. אני לא אמרתי אל תלכו לאג'נסיז, ואני לא אמרתי אל תלכו לבתי תוכנה, ואני רק, ולא לפרילנסים, אני רק אמרתי שתיזהרו. זה הכל. בסדר? לא הרגתי את 95% שאני חושב שצריכים למות. אבל זה המצב. אוקיי. טוב. אז מי בצוות הווירטואלי שלנו שחי או באג'נסי או אצלנו בבית? אז יש לנו כמה גורמים. יש לנו את הארכיטקט, שהגברת ציינה, אמרה שזה אפיון, אז הארכיטקט עושה אפיון. או המאפיין. יש לנו את המעצב, שעושה יפה, ותכף נבין למה. יש לנו את מי שעושה את ה-SEO או את המרקטינג, ויש לנו את המפתחים, ויש לנו את האנשים שאחרי זה מתחזקים את המערכת. מי זה לנו? לכל אחד שמתחיל. לכל אחד ואחד שרוצה להקים אתר, בצורה כזו או אחרת, הוא יעבור אצל אנשים כאלה או אחרים במהלך הדרך. לא, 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 רוסטי כבר נשמתה עדן. ארכיטקט. הארכיטקט, למעשה מה שהוא עושה, כמו שאמרתי קודם, הוא עושה אנליזה לצרכים. הוא בדרך כלל מבין טכנולוגיה, הוא מבין פרודקט, הוא מבין ביזנס, הוא יודע לשאול שאלות ולעזור לכם לבחור מה שאתם צריכים עבורכם. הוא מכיר את הטכנולוגיות, כמו שאמרתי, הוא למעשה ייקח אתכם יד ביד. יכול להיות שזה חבר, קרוב, מישהו שמכיר, מישהו ששכרתם, אבל אני אישית חושב שהוא חלק בלתי נפרד. אגב, אם תיקחו אג'נסי טוב, ויש כמה כאלה שאני קיבלתי מהם בזמנו תשובה והבנתי שיש עם מי לדבר. הם יודעים את העבודה והם גם עומדים מאחוריה. והם יגידו לכם שיש פה עבודת ארכיטקטורה. אגב, אף אחד לא אמר שהארכיטקטורה של הצורך שגדרתם בהתחלה ומה שיצא בסוף זה אותו דבר. ויכול להיות שזה בסדר שזה לא אותו דבר. אבל כדאי שתבינו למה. וזה כמובן תלוי בגודל הפרויקט, ולכן תחליטו מה העלות ומה החלק של העלות הזאת בפרויקט עצמו. המעצב, למה אמרתי יעשה יפה? כי יש מה שנקרא, מושג שנקרא UX/UI. אתם מכירים את המושג הזה? User Experience ו-User Interface. המעצב שלמד לעצב, אז אם הוא מעצב חכם, תותח, נחמד ואמין, אז הוא גם השקיע בקורס UX/UI במקרה הטוב, ובמקרה היותר טוב הוא גם התנסה בזה. אם הוא מעצב שהוא, כל מה שהוא יודע זה לעשות עיצוב, אז הוא יודע לקחת את האפיון שעשה UX/UI ולעשות אותו יפה, לעצב אותו, אוקיי? כאן אנחנו עוד פעם מדברים על מקרים שהם יצאת יותר קאסטום, מקרים שבהם אתם רוצים לייצר themes משלכם, מראה משלכם, יש מגע של מעצב, ואם בחרתם theme שהוא נראה לכם טוב וההיררכיות בו טובות, התצוגה ואתם רוצים קצת לשנות, אז אולי מעצב ייגע קצת, הוא עשה לכם את הלוגו, הוא יעצב קצת, הוא ייגע גם בצבעים, יעזור לכם לשנות, אולי קצת מסגרות. עוד פעם, עבודת מעצב צריך אחר כך להטמיע. הכי חשוב, כתבתי, מעצבים עושים עיצובים יפים ועושים לכם כאלה שמות, נכון? פרחים. לא, הם לא אומרים פה תמונה, הם עושים תמונה של פרחים וקוראים לזה פרחים. 9.99 שקל. ופה יש אגרטל, אבל מה קורה עם שם המוצר הוא אגרטל שמכיל שלושה פרחים, אל תנסו בבית, זה נורא ארוך. וששמים פונט של 24 פוינט, זה לא נכנס. אז מתחילים להיות כל מיני דברים כאלה. כשאתם עושים בדיקה, וזה לא משנה אם זה לעיצוב או לתים שלכם, תכניסו שם המוצרים עם שמות. זה הולך להיות מוצר עם שם ארוך מאוד. 1599.34. כן? ואז תראו איך זה נראה. אגב, לפעמים יהיה לזה מקום, אבל אחד כזה והשאר יהיו קטנים. או כל מיני... הבנתם אותי. בבקשה? עדיף גם את הטקסט האמיתי. טקסט יותר קל, יש לו רמיפסום, אפשר לקחת ולחתוך אותו ולייצר... כמובן, אני מדבר על כל מה שקשור לטקסט. דיברנו עם קומס, אז דיברתי על
על מוצר, כי מוצר הוא גם בדרך כלל בקובייה הרבה יותר קטנה, ויש הרבה ממנו. אז זה יכול להיראות טוב בגריד, ובדף מוצר פתאום יהיה המון חלל לבן. או אנחנו בחרנו להציג תמונות של 400 על 400 פיקסל. נורא אוהבים תמונות, נכון? זה כזה דבר יפה. אבל אולי לא צילמנו את המוצרים, ואולי הספק שהעביר לנו, העביר לנו ב-300, ואז מרחיבים ונעים כל מיני פיקסלים כאלה, גם את זה צריך לקחת בחשבון. SEO מרקטינג, אתם בוודאי מכירים את המושג הזה, לא ניכנס אפשר לזה הרצאה שיווק בהרצאה אחרת. SEO ומרקטינג, אותם אנשים שמקדמים את האתרים, האנשים האלה בגדול צריכים שיהיה בתוך דפי האתר קוד שיתמוך וגוגל יכיר אותו כדי שהוא יוכל לעשות לו קידום. ואותו, אם אתם לוקחים SEO שעושה שיווק, יש הרבה פרילנסרים כאלה שמקדמים אתרים, אז אני לא אשחיר גם אותו כי הם משחירים את עצמם, אבל לא, אני אגיד למה. זה מצחיק, נכון? זה עצוב מאוד. כי SEO צריך להכיר את הביזנס שלכם. אם הוא מרים קמפיין, הוא צריך לא רק לדעת מה זה long tail. כולם יודעים מה זה long tail? לא. long tail זה מושג באינטרנט שאומר זנב ארוך. אוקיי? אמזון מוכר המון, eBay מוכר קצת פחות, וכל השאר מוכרים פה, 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 פה. אז זה נורא נחמד שאתם מחפשים, אני לא יודע מה, כיסא של דלוצ'י. אז דלוצ'י הוא long tail, ואף אחד לא מחפש דלוצ'י, אז כבר יבוא מסכן שיחפש דלוצ'י, הוא מיד יקפוץ למקום הראשון. אבל בואו נראה דלוצ'י שלכם קופץ כשמחפשים כיסא נוח. נכון? זה מה שאתם רוצים מה-SEO. ה-SEO צריך להכיר את הביזנס שלכם, הוא צריך לדעת, נורא קל לכם לשלם על מילים הרבה מאוד כסף, על כיסא. אבל גם תשלמו הרבה מאוד כסף, לא תגיעו לשם. ה-SEO צריך להכיר את הביזנס, הוא צריך לדעת, להכיר את הקמפיין, והוא צריך לדעת לשלב ולהגיד לכם בכלל, אם יש לכם קייס להגיע לשם ואיך הוא מקדם אתכם, אוקיי? יש היום אנשי SEO טובים, אגב הם יקרים. SEO הפך להיות מוצר מבוקש בגלל גוגל, בגלל שהכל היום באינטרנט קיים והרבה. ולכן אם תרצו להקפיץ את המוצר שלכם, תצטרכו שירות טוב. ואין הרבה. נכון, כי הם פה יושבים בחברות. הם מקבלים משכורות נפלאות בחברות, או שהם עולים... לא מקצועיים, כמו שאתה אמרת. לא, אמרת אין הרבה, אבל יש קצת טובים, הם עולים הרבה כסף. וכמובן, המפתחים. המפתחים, אם אתם תלכו לדבר עם המפתחים לבד, אז תדעו. תצלם אותי, אני יכול לעמוד לדעת. המפתחים זה עם. זה עם נפלא ונפרד, שהוא עושה נפלא מה שהוא רוצה לעשות. עכשיו, למה אני אומר את זה? ב-PHP הם עושים... לא, ADHD. יש להם ADHD, אגב, זה מצוין, זה תכונה נפלאה, אפשר לעשות את הדברים נפלאים כשיודעים. היום אני ציינתי את זה, להיכנס לעולם האינטרנט, זה לא ללכת לשבת באוניברסיטה, מדעי המחשב, לעבוד בג'אבה, להתמחות בקומברס ובאמדוקס וזה, ואחרי 20 שנה כדי לפתח. זה לקחת היום להיכנס ליוטיוב, להרים איך עושים ב-PHP, ותוך 5 דקות אתה מפתח, ואתה כבר יכול לפרסם את עצמך באתר הזה של הפרילנסרים, ולהעלות, אף אחד לא יודע איך לבדוק מה שקורה מאחורה. עכשיו, יש היום, עוד פעם, זה לא ברר, יש היום הרבה אנשים שמסתובבים ומוכנים לעשות מודולים לוורדפרס וכל מיני כאלה, כי בשביל מפתח ילד, לקחת 1,000 שקל על עבודה של שבוע, זה הרבה מאוד כסף. על מפתח טוב, 1,000 שקל עבודה של... הוא בכלל לא יקום בבוקר, לא עושים את השעון. אבל בשבילכם זה נפלא, זה נשמע נפלא, זה לא נפלא. אז יש מפתחים שאין להם מושג, גם אם יש להם מושג, אז הם לא כל כך יודעים מה זה סקייל, ואיך מתרחבים וכולי. עכשיו, החוכמה, אם אתם כבר הולכים לחפש פרילנסר שיעבוד איתכם, זה שהוא יהיה פרילנסר שהוא יותר מקצועי, שיש עליו המלצות, שיש לו פרויקטים גדולים, לא פרויקטים שעובדים אצלו במחשב, שנמצאים ברשת, לא שהוא שולח לכם, קיבלתי כאלה, 5 אתרים, הוא אומר, זה עוד לא עלה, את ההוא הורידו, זה עובד, עוד מעט הגרסה תעלה, ונשאר לנו אחד, כל מיני כאלה דברים קיימים. כמו שאמרתי, הם עושים הכי טוב את מה שהם יודעים לעשות הכי טוב. אם הוא מפתח PHP, וורדפרס, אז כל משהו את זה, תגידו לו, אני רוצה כסה קפה נספרסו, יגידו, וורדפרס עושה, יש מודול, ואם לא, אני אבנה. אז יש היום מפתחים טובים, זה בייחוד בתחומים של פרונט-אנד. כל הג'אבה סקריפט, כל האנגולר, כל התחומים האלה,
עוד פעם, זה קוד, אבל אנשים שיודעים עבודה, אוקיי? וזה גם אנשים שמכירים יותר טכנולוגיות. רוצים, אתם רוצים שגם אם המפתח יכיר יותר ויותר טכנולוגיות, הוא ידע לעזור לכם, להגיד, הטכנולוגיה הזאת יותר טובה לכם בדבר הזה. אולי אתם רוצים כאן, אז אולי ניקח פה CMS ונעשה לו התאמה. ככל שהמפתח ידע יותר דברים, הוא גם אולי יעזור לכם למצוא את הפתרון שמותאם לכם. מפתח כפול 5 שווה agency אגב, אותו כנ"ל. מה זה? כן, בבקשה. מה שמפתח כפול 5 שווה agency? כן. ישראל אפשר לתת את זה? כן, ב-agency יושבים 5 מפתחים שכל אחד מהם יעשה הכי טוב את מה שהוא יודע לעשות, הם בדרך כלל יש להם common practice, הם עושים ביחד. כל מה שסיפרתי זה רק ב-large scale, ורצו שיהיה מישהו אחד שיכוון אותם. יש agencies טובים שעושים, פעם אני אומר, כדי לא להשחיר, יש agencies טובים שעושים את העבודה שהם צריכים לעשות, והם מתמקצעים. יש agencies שמחזיקים כמה מפתחים, חלקם יודעים יותר טוב front-end, וחלקם יודעים יותר טוב back-end, ויכולים לתפור לך פתרון, ככל שיהיה יותר מפתחים שנוגעים בכל מיני דברים, אוקיי? את תוכלי לקבל במקום אחד מוצר, מוצר לפעמים הוא משולב. הוא לא בנוי רק על טכנולוגיה אחת, אוקיי? יש אגב בתי תוכנה שאומרים לך, אם את רוצה אפליקציות במובייל, יש לנו גוף שמפתח אפליקציות במובייל, על פרמורק מסוים. ואם את רוצה e-commerce, יש לנו פה צוות שאנחנו הקמנו X אתרים, ויש לנו ניסיון ב-e-commerce. אוקיי? זה מה שאני מתכוון. אז אמרתי, ניסיון, רצוי שהמפתחים, או מי שזה לא יהיה, שיהיה לו אופק, לא שהוא היום עושה את העבודה לכמה חודשים ואחרי זה הולך לעבוד ואין מי שיתחזק לכם, עדיין רצוי שאותו אדם שעושה את זה למחייתו, יעזור לכם גם בהמשך, זה יהיה חלק מעסקת החבילה או לא חבילה, חלק מהחוזה שלכם איתו ואתם תשלמו לו כסף, והוא ימשיך לפתח, להחזיק לכם את המוצר, וכמו שאמרתי שידע פרונט ובק, והכי חשוב, אם אתם לוקחים וורדפרס או דרופל וכולי, ש... הם ידעו גם לתחזק את המוצר כשהגרסה הבאה יוצאת. דרופל 5, 6, לכו תמצאו מישהו שהם שמוכן. אנשים לא רוצים לעשות את זה, לא מעניין אותם. כמו שאמרתי, תוכניתנים, בייחוד פרילנסרים, אוהבים לעשות את מה שהם אוהבים לעשות. בסדר? ויש כאלה שגם עושים תחזוקה, וזה מאוד חשוב. אתם לא תמיד רצים בגרסאות קדימה. Maintenance, כמו שאמרנו, אחרי שאנחנו מפתחים ואנחנו מעלים את האתר לאוויר, אז מישהו צריך לנטר את המערכת ולראות שהיא חיה, ואם היא גדלה שהמערכת עדיין מתפקדת טוב, אולי צריך להגדיל את השרת ולעשות גיבויים ולחשוב מה אנחנו עושים מחר כשאנחנו רוצים להתרחב, ולהגדיר SLA מול אותו נותן שירות. SLA זה אותו החוזה שאומר תוך כמה זמן אתם מקבלים תמיכה, אוקיי? אם אתם מתקשרים אליו בערב שבועות ב-7 בערב, אז לא בטוח באתר למטה, כי אתם מוכרים בארצות הברית, אז זה לא בטוח שהוא יתחזק את זה, זה שוטף פלוס שעתיים. יש היום אנשים מקצועיים, אנשי IT, שהתפקיד שלהם זה רק לקנפג שרתים, לתחזק שרתים, ואם המפתח שלכם או גוף הפיתוח נתן פרוצדורה תחזוקה, אז אולי הוא לא יעשה לכם שינויים אותו איש IT, אבל הוא ידע להוריד ולעלות כל רכיב ורכיב אצלכם במערכת, הוא ידע להיכנס למערכת, ותוכלו לנסוע לחו"ל לשבוע ולדעת שיש מישהו שמחזיק. אותם אנשים שעושים IT לפרנסתם, מחזיקים בדרך כלל מערכות ניטור שלהם, שהם מקבלים התראות על מערכות שנופלות, אוקיי? וזה חלק מה-SLA. זה עולה כסף, אבל אם אתם מוכרים, זה שווה. בארץ אין הרבה. בארץ אין הרבה. בארץ זה לא עובד. Service Level Agreement. בארץ זה לא עובד, אין בארץ. יש. תלוי כמה אתה משחק. באיזה תחום, תלוי באיזה תחום. זה לא שייך למשחק אלקטרוני. יש, יש, עזוב, יש, הלאה. דווקא זה, יש לא חסר, כי אופם, יש פה 0 ו-1. אני שם מערכת, זה נופל מעלה, וזה גם מה שאתה צריך. יש. סיפור נוסף, ככה, לא נגענו, אז אני אספר לכם סיפור קטן על דרופל וויוז. נקראתי לאיזשהו בחור שהיה להם מערכת שנתנה שירותים וכתבו אותה בדרופל. והיה לה views. views זה מודול שבערך אתם אומרים לו, תקשיב,
יש לנו את הוורטיקל של השירים ואת הוורטיקל של המוצרים ואת הוורטיקל הזה. אני רוצה להראות, תראה לי את חמישה המוצרים הראשונים שמתעסקים בזה וזה. הוא יודע ללכת לדאטאבייס ולייצר לכם בלוקים כאלה של תצוגות. Views הזה הוא מודול כל כך חזק שהרבה מאוד מפתחי דרופל כתבו עליו תוספים ושיפרו אותו ועשו לו. אבל הבחור הזה שלקח איזושהי חברה, הם לקחו והם קימטו את הוויוז הזה ברמה כזאת שהדאטאבייס לא היה מוכן להתמודד עם השאילתות שהוויוז ייצר. אז הסיפור הוא של לקחת עוד פעם מודול קיים ל-CMS קיים, להגיד הוא יכול לעשות, גם האג'נסי יבין שהוא יכול לעשות, הוא יגיד יש לי ויוז, הוא ימכור לכם, אחר כך הוא ילך ויחפש, יעשו שם כל מיני שפצורים, ובאותו רגע המערכת לא עובדת. כלומר, היא עובדת לסקייל מאוד נמוך, אבל ברגע שהתחילו להיכנס משתמשים, זה לא משנה כמה תגדילו את השרת, הוא לא בנוי לעבוד עם זה. אוקיי? וזה עוד פעם, עוד איזשהו נגיעה, זה הגיע לרמה כזאת שאי אפשר היה ללכת אחורה. היה חייבים לכתוב, זה היה לב המערכת, הם לקחו את לב המערכת וכתבו אותו סביב אותו מודול. אוקיי, אז אני רוצה לעשות ריקאפ על, על כל מה שדיברנו. דיברנו על פתרונות סאסים, כמו שאמרנו, אצי, שופיפיי, אמזון. אגב, שופיפיי למשל, עד כמה שאני זוכר, יש לו מפתח מיומן, יכול לעשות שם שינויים. הם נותנים כלים למפתחים לעשות כל מיני שינויים כאלה ואחרים בחנות שלכם. יש... ממש בקוד? זה לא בדיוק קוד, יש להם איזשהו מנוע... כן, יש להם איזשהו מנוע שעם איזשהם ביטויים וכולי, הם פיתחו כאילו שפה שלהם. ואז אמרנו, צריך לבדוק כמה זה קסטומייזבל, כמה אני יכול לייצר על הפלטפורמת SaaS, להלביש אפילו דף בית שנראה אחר, גם אם הוא HTML. זה בסדר, תן לי משהו שכשמישהו מגיע הוא רואה משהו אחר. אחר כך היינו בוורדפרס, שאמרנו, זה פלטפורמה נפלאה, הכל כמעט מוכן, הממשק ניהול שלה מאוד נוח, המון מודולים, רובם ככולם יציבים, אפשר לעשות איתו e-commerce, עוד פעם עד לסקל מסוים, ואין שום בעיה להתחיל איתו. אגב, גם הפלטפורמות האלה, כמו שציין קודם האדון, יש להם גם מודולים, שאם מחר תרצו לעבור פלטפורמה, הם ידעו לייצא לכם את כל הדאטאבייס בצורה מאוד מובנית, ותוכלו לקחת אותו אם לפלטפורמה אחרת ש... יודעת לעשות אימפורט לאותו דאטה, או אפילו אם יש לכם מפתח, אז הוא כבר ייקח את הקבצים האלה וידחוף אותם, אבל יש לכם איך להוציא את האינפורמציה בצורה יחסית קלה. ה-CMS'ים הנוספים שדיברנו, ג'ומלה, דרופל, מג'נטו, אני חושב שחפרנו עליהם מספיק. כמו שאמרתי, רק להיזהר מגרסאות ישנות, שזה באמת עקב הכי לסדר רציני, בייחוד בדרופל. ואמרנו custom developments, ושאלת אותי קודם לגבי פיתוחים, אז יש כמה סוגים של, כשאתה הולך, שמפתח הולך לייצר קוד, יש לו כמה אפשרויות לעבוד מעבר ל-CMS. יש לו לעבוד עם פרמורקים קיימים, שזה כבר נותן לו ממש לעשות קוד, זה נקרא MVC framework, וזה כבר תלוי שפות פיתוח, Ruby on Rails ברובי, Django בפייתון, כל מיני פרמורקים של PHP. זה המפתח יכול לעבוד איתם, אבל יש לו, הוא יכול לייצר, הוא לא צריך לכתוב הכל לבד. הוא מביא מודולים שמטפלים בסליקה, אבל הם עדיין יותר גמישים, הוא יכול לייצר את הפורמים שלכם, הוא יכול לייצר דפים מאוד מאוד יפים ומגניבים שלכם, הוא יכול לדבר עם מערכות חיצוניות, הוא יכול לדבר עם front-end technologies כמו Angular ו-Ember וכל מיני, כל האתרים שאתם רואים שהם נורא סליק, שאתם מעלים ומתגלגלים וקופצים ואתם לא עושים, הוא לא עושה רפרש, הוא פשוט, הדברים זזים ככה נורא נורא נעים, זה טכנולוגיות של פרונט-אנד. וכמובן, לגבי מובייל, היום כל הפרמורקים וכל ה-CMS'ים וכולם בגדול תומכים במובייל בריספונסיב, מה שנקרא, שאתם, ככל שאתם מקטינים את הרזולוציה, האתר מתאים את עצמו, אבל צריך לפתח את זה. והייתה כאן שאלה בהפסקה לגבי אפ, בואו נפתח אפליקציה, אז התשובה שלי הייתה, זה שאפליקציות היום, קודם כל אפליקציה לייצר עולה הרבה מאוד כסף, ולתחזק אותה עוד יותר הרבה כסף, ובתכלס, אנשים לא מורידים אפליקציות היום. אתר כן, ברור שהיום רוב האנשים ניגשים לאתרים מהטלפון.
ולכן כדאי שתתמכו לפחות בגרסה אחת, של, ברזולוציה אחת של מובייל, שלפחות תיראה כמו שצריך, על אחת כמה וכמה על רכישות. לבוא לנסות שדף הרכישה שלכם והיציאה יהיה מאוד מאוד נגיש למובייל. לא, צריך להיות כל האתר מותאם למובייל. בסדר. גוגל. גוגל. מה לעשות? זה ענה לך על השאלה של הטכני? או שאתה עמוק יותר? אוקיי, אז אתה מוזמן לשאול אותי בסוף. עוד שאלה. אה, רגע. בתוך הוורדפרס יש חנויות שאתה יותר ממליץ עליהן? חנויות? מודולים? וורקומרס, זה וורקומרס. יש וורקומרס, ויש אי-קומרס, ויש שופ, ויש... לא, יש וורקומרס. יש אי-שופ. וורקומרס. יש גט שופ, יש כל מיני. וורקומרס נשבת הכי... אוקיי, אז אני סיימתי. האינטרנט מגיע לכולנו.